האיש והעץ. כתבה ריקי זקן. ביקש העץ מהאיש, אל תהיה אליי אדיש. רשרש בעלים ואמר, תבוא לבקר גם מחר, כי מחר אהיה אחרת, אולי מחר תבוא הקשת. תבוא לבקר גם מחר, ואם תבוא הקשת המפוארת, נביט ביחד בשקט, נחליף צבעים בין מילים. ביקש העץ מהאיש לשמוח כמו עץ, והאיש הסמיק ולא הבין מה העץ מבקש, כיצד יוכל לדעת לשמוח כמו עץ. ראה איך העץ עומד בגבורה, בכל חמסים ושערה, בשעת פריחה ונשירה. עברו על העץ ימים אפלים, ללא שמש, והיו ימי סופה. הרוח התעקשה להישאר, ולא הגיע לבקר אף חבר. העץ התמיר הביט על כל העיר, ישנה ומתעוררת ומחליפה שיר. הציץ העץ מהחלון על האיש וביקש, אל תהיה אליי אדיש, כי בבוא היום תראה בתפרחתי הפורחת, כאשר השמש בורחת וציפור ניגשת ובונה קן בצמרת, בבוקר מזמרת. אל תהיה אדיש, תוכל להיות ראשון מכולם שישמע שירת ציפור המבשרת אביב אל העולם. אל תהיה אדיש וקר, כל חורף בסוף נגמר, תבוא לבקר גם מחר, כי מחר אהיה אחרת, אולי מחר תבוא הקשת. העץ של אדם. כתבה ריקי זקן. יצאה לה קרן שמש, ויצא לו אדם אל היער עם כף ומאדר ונטע קטן אשר מצא בחצר. צעד אדם עם קרן שמש ושיר בלב, צעד אדם אל היער שהוא כה אוהב. הגיע אדם ליער, וביער העצים נעימים, מסבירים לו פנים. היער חוגג עם צליל וצבע, כל היער מקושט, ושקדיות מציצות מבשרות את ט"ו בשבט. אדם קורע ברך אל האדמה, קטן מול העצים גבוהי הקומה, חופר עם הכף גומה. מאדר פה ושם ואומר לנטע, בשנה הבאה תהיה כמותם, גבירתם רם קומה כמו העצים כולם. הוא בא לנטוע עץ ביער, שיצחק וישיר עם כל עצי הכפר ועם עצי העיר. הוא בא לנטוע עץ אחד, להיות עץ מיוחד.
בין העצים כולם, יהיה זה העץ רק שלו, ואדם יהיה שם תמיד בשבילו, והוא בשביל אדם. הוא בא לנטוע עץ אחד בין העצים כולם, והוא של העץ, והעץ של אדם. עץ הדובדבן של סבא, כתבה ריקה זקן. עץ הדובדבן לבלב בזמן, בא התקרב אליו ילד קטן, הביט בגזעו החזק איתן. נדנדה תלויה על ענף אשר הזקין עם הזמן, סבא תלה אותו מזמן. והוא סיפר שכולם באו את עץ הדובדבן לבקר. כאשר התפזרו העננים והעץ חילק דובדבנים לילדים, גברות ואדונים. כך חלפו השנים, בגרו ניצנים. פרפרים באים עם בו אביב וילד קטן, וסבא איננו, רק עץ דובדבן שנטע. אורן ברוח, כתבה ריקי זקן. הרים אורן צמרתו אל השמיים, ביקש שיבואו מים. הרים אורן עיניו למרום, אמר הגיע הזמן וזה המקום. ביקש אורן מהרוח שתהיה חזקה לקראת הסופה, והרוח סביב אורן התעופפה. אמרה רואה אני אורן המוכן אל רעם וברק, ביקשה הרוח מאורן תהיה חזק. כי תבוא הסופה ויעופו העלים השוטים, תבוא סופה ותיקח ענפים גאים אשר נחלשו, ענפים ישנים מענף יתלשו. כי תבוא רוח עד סופה, פירות אשר קמלו ינוחו באדמה לך, יניחו זרע, יצמיחו שורש חדש סביבך. ביקשה הרוח מאורן בשמחה, גלנה הפריחה, זכור עם חזקה, עם חלשה, אני תמיד לצדך. הרים אורן עיניו למרומים, והעננים כבדים מעל ראשו, רק גשם ינקה את הצמרת, והרוח תיקח את עלי השלכת, יעוף היבש ובבוא הזמן הכל התחדש. כל עלי יבש מתחלף בעלי רענן, כל עלי עצוב מתחלף בעלי שמח בגן, כל עלי שאף רחוק תופס עלי אחר את מקומו,
כל אלה יפה מקודמו. יעוף היבש, ובבוא הזמן הכל יתחדש. ככה אורן, כי נגמרת הסופה, השמש באה, אותה מחליפה. הסופה נגמרת, מותירה אורן הרום, לחשוב על הרעם והברק. ביקשה הרוח מאורן, תהיה חזק. הצטרובל שנפל, כתבה ריקי זקן. ראיתי הצטרובל שנפל, חשבתי לעצמי, חבל, הצטרובל יפה כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. וזה היה משמח, כי הצטרובל לא רק יפה, הוא גם שמח. זה היה משמח אותך עד כדי כך שהיית מתקרבת ומחבקת אותי חזק. כי אני מכיר אותך, את אוהבת הצטרובלים על הקרקע או על עץ תלויים. את בהחלט אוהבת הצטרובלים שנושרים, בתוך ליבה מחפשת צנוברים. הצטרובלים נופלים מעץ המחתים, מעץ האורן, את אומרת. לפעמים מוצאת אחד ענק ומתפארת. הצטרובלים קטנים בהמונים, אוספת בשתי ידיים. את אלו תקחי איתך לבית. כי את אוהבת הצטרובלים מן הפסגה מתגלגלים. על הקרקע מטיילים. הם באים לשחק, כמו עלים נושרים בסתיו, את אומרת, הישר מן הצמרת. ואני ראיתי היום הצטרובל יפה כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. אך היום אינך צועדת בגינה, היום קר ומעט עננה. עלה נושר שוחה על גל, והצטרובל שנפל. חשבתי לעצמי, חבל, הצטרובל יפה כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. ימי הקור, כתבה ריקי זקן. נמס השלג הצחור ויצאה ציפור, העת לצאת ולעדור, לנטוע עץ, כי תמו ימי הקור. שקדיה יצאה לרקוד בשמלה ורודה ולחיים ורודות. יצאה שקדיה לרקוד בשדות. והשדות שקטים אל היער צועדים הנוטעים. השדות שקטים עדיין, רק קרן שמש ב
ציפה אליו, האדמה, לחדור, לנשק לניצן, לעוררו. כי תמו ימי הקור. עומד עץ אחד ביער, אשר איננו אפשיר. עץ אחד מושלג, עומד כפו, ללא מילים. הוא מחכה לה, באהבה, לשמש הטובה, לשמש החביבה. שיגע בו החום, שידלק בו האור, שיהיה סובלן וגיבור. כי תמו ימי הקור. שר הציפור לעץ ביער, לעץ אשר איננו אפשיר. אל תדאג חברי, גם לך יהיה פרי, אבוא לטעום ואתה תענה משירי. שחף בים, כתבה ריקי זקן. שחף לבן בשמי התחלת, ורוח נעימה נושבת בין צדפים על החוף. עקבות של אנשים יחפים יצאו פרחים יפים עם ריח חביב לבשר שבא אביב. שחף חוצה את השמיים, אל קו המים מתקרב, מציץ לים, אל תוך הלב. מה בלבך ים? שחף שואל. אם הייתי יודע, הייתי צולל. וסירה קטנה עוברת, לגלים גדולים גורמת, שחף נבעל. שחף לבן בשמי התחלת סיפר בסוד לענן. לפעמים הרעש גדול מדבר כה קטן, וזה מבעיל ומבריח להביט על העומק לא מצליח. מה בלב הים? מה היה מחביא שם? דגים רוצים לעוף לשמיים, ושחף מבקש לצלול למים. מחכה שהגלים ירגעו ותחלוף הסירה, ושחף יוכל להתקרב אל הים בחזרה. כי גם בשמיים לפעמים יש שערה, ברק ורעם ורוח קרה. שחף לבן בשמי התחלת מביט איך סירה חולפת, השמש מלטפת את ראשי הפרחים. כל הפרחים היפים יוצאים אל השמש, כל היפים. דקל בסתיו, כתבה ריקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה. גם הרוח התעוררה והאירה את דקל, והוא נע מצד אל צד
ומה פתאום וכיצד? מהירה רוח, דקל אחד. וכיצד זה דווקא עכשיו? החליט להגיע גם סתיו. זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו, שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים, הוא מתח משושב, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת, נעים מאוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. וקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה. ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן, אמרתי לאימא כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ, סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואמא שדואגת לי המון. חלום על ים, כתבה ריקי זקן. גל בלשבת תחת הצמרת של עץ התות, על ענפים נשען לו נח, מצמרת חלם על הים. באמצע החלום שמע
סליחה, סליחה, אני חצי מבושל, עולה לי החום, אני מעט מבולבל. גל ראה במו עיניו, דה קטן, קופץ מול פניו. שלום דג חמוד, האם הלכת לאיבוד? אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. כעת אני ער, במקום אחר, מצאתי חבר. תגיד שאתה עוזר, הכל פה חול וחול, למצוא את האוקיינוס, אינני יכול. אמר הדג לגל, בבקשה, קח אותי לאוקיינוס הכחול, אם אתה יכול. בדרך, תספר לי על צמרת עץ התות, ואני אספר לך סוד כמוס על האוקיינוס. הוא אף פעם לא נרדם, והשקט שם מושלם. אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות, חלמתי על צמרת עץ התות. לא נורא דג חמוד, אמר גל לדג, אתה לא אבוד, האוקיינוס קרוב, ובעוד דקותיים תצלל עמוק בתוך המים. ואני אחזור לשבת תחת צמרת עץ התות. בשפת הים נעים, אהיה שלום דג, כאן אנחנו נפרדים. אמר הדג, להתראות, תודה רבה, היה לי די, אהיה שלום וביי. כי האדם עץ השדה, כתבה ריקי זקן. בשדה עומד העץ, לחבריו סביב קורץ. בחורף רוח קר, עלה ועוד עלה נשר. בשדה העץ עומד, תרום לבד ומחכה. בשמש הנה חם, עלה ועוד עלה, צומח פה ושם. זקוק העץ לאור, לחום, כל יום. והעץ כמו האדם, זקוק לאהבה מהעולם.